פרויקט שביל מים לים זה בעצם שביל הרוחב הראשון לרוכבי אופניים שחותך את המדינה מתל אביב לירושלים. השתדלנו להעביר את התוואי של השביל דרך מבחר של אתרי מורשת, תצפיות נוף, ולהשאיר את חוויית הרכיבה אל מעבר לספורט בלבד. קק"ל מרשתת את מדינת ישראל מדן ועד אילת בשבילי אופניים לרכיבה בשטח. השבילים מעניקים חוויית רכיבה בטוחה ומקרבים את הציבור אל הטבע ואל הנופים של הארץ. המסלול הזה נותן חוויה מאוד מיוחדת, מצד אחד האתגר הספורטיבי, צד שני הנופים והמראות. המסלול הזה הוא חוויה לכל החושים.